טוב, אנחנו פה בשלבי סיום, החלפנו משאבה, אנחנו כרגע נבצע הפעלה. רק רגע נחבר לחשמל. אוקיי, אנחנו מורידים עכשיו אותה לאט לאט להפעלה ורוצים שהיא תרוקן לנו את הבור תוך כדי הורדה. לאט, מצוף. הנה אנחנו מתחילים פה משאיבה. שנייה, בוא תשחק פה עם הזה, עם החשמל. הנה, הנה, זהו, עכשיו. עכשיו יותר. נתחיל לרוקן את לנו את הבור. כל הבור. מקווה. פיפוס פיפ. פיפוס פיפ. פאק פאזית וקוטר פשטפטר.